שלום לכם, בן לפרק שופן הרדה בידיון, אנחנו מסרטון חדש של טיר דאון, אנחנו הולכים להמשיך, אנחנו במשחק הזה שהכל קוביות, אבל זה לא מיינקראפט, ואפשר לשבור הכל, או כמעט הכל. אני יכול להרוס לעצמי את המבנה עם איזה מכונית בחוץ או משהו? טוב, אבל לפני זה, השארנו את זה פה, היה לנו פה לקחת משהו, מה זה, כלי חדש? הופה, אני... מה זה, זה יורש? אוקיי, אז אני יכול לשרוף פה? לשרוף את הדלת, לשרוף לעצמי את הבית. לך מפה, לך. אוקיי, אולי כדאי שאני אכבה את זה, כי זה הבית שלי. טוב, בוא נכבה. בסדר, בסדר, סליחה. ישר הכל נשרף. די, תירגע. אוקיי, זהו? נרגענו? אוקיי, אני יכול לשבור פה? אוקיי, יש לי פה מכונית, ואם אפשר להרוס שם, אני מניח ש... גם את זה אפשר להרוס? אני רוצה לבדוק סתם לקטע. בוא נראה, ואני בא לפרק פה הכל. כן, אפשר לשבור גם את הבית שלי. אני יכול לעבור אשכרה בתוך... זה שבר לי גם את האוטו? אני חושב ש... כן, זה פרק לי קצת את האוטו. אגב, אתם רואים אותי פה? אני לא רואה פה בן... יש פה משהו. רגע, אחד, יש שם משהו. זה אני שם? לא, זה כיסא. לא, אני בלתי נראה, אוקיי. טוב, בוא נעשה ככה. צ'ארג'! נכנס. לשבור הכל! טוב, מספיק, די, הבנתי. אפשר לשבור הכל? פירקתי לעצמי את כל הבית משום מה? כזה מניאק אני. אני יכול לשבור לנו את הרצפה. אוקיי, אני אפסיק, אני אפסיק. למה הצבע נשבר בנפרד? והרצפה לא נשברת. מי יכין את זה? טוב, יאללה, מה אנחנו צריכים לעשות? מייל? בוא נסתכל במחשב אם יש לנו משהו. אוקיי, טרייסי. אוקיי, עדיין לנו מספיק לקוחות. כנראה יחיבו לנו את הגז או משהו. כנראה גז למטווח, זה הכוונה. הוא הפנה אותי לגורדון. אם יש לו משהו אחר, גורדון זה הזה שדיברנו איתו בהתחלה. והיא אומרת, אני לא שמעתי יותר מהמשטרה. אז סידרת את זה, כן? זה אמא שלי, זה מאם. אוקיי. טרייסי, היא תמיד קצת מאם? לא ראיתי, לא, רק עכשיו. אוקיי, אני מניח שזה אמא שלי, אוקיי. בוא נראה, גורדון הוא. תודה שעזרת לי במבנה הזה. המשטרה, הסתכלו מסביב קצת, אבל כנראה הם נרגעו. יש לי עבודה חדשה בשבילך. הוא קנה את היאט הזה, את היאכטה, וזה יותר מדי גדול בשביל המרינה, אין מקום. הוא רוצה שאני אשבור את זה, ושאני אעלים גם ראיות לזה שהוא היה קיים, כאילו, את הדוקיומנטיישן. אוקיי, טוב, בוא נלך להרוס את זה. אני מניח שהוא רוצה כסף על הביטוח או משהו, אני לא מבין למה שהוא יהרוס את זה, ולא פשוט ימכור את זה. אבל אוקיי, זה היאכטה שלו, פשוט אשבור אותה. אני יכול לנהוג, אסקייפ? לא, זה כדי לברוח, אוקיי. סליחה, מפה באתי. אוקיי, מה אני יכול לשבור? אני יכול לשבור להם פה את כל העיר? פשוט מפיל להם את עמודי חשמל. לך מפה, אין חשמל יותר. מה זה פה, משקפיים? אין. למה הדבר הזה לא נשבר? אין יותר. אוי, מה זה, כסף? בוא ניקח. לקחתי מפה משהו. תן להיכנס. יש פה כסף? כסף, יופי. זה מוסיף לי קצת כסף, כי בשביל שלא יחבו... תן לי נתקו לנו את הגז יותר. מה זה זה? סתם רצפה? אני הולך לגנוב כל מה שאני יכול פה. אני הולך לפרק פה את כל המקום. נשבור פה את השולחן, סתם להיות מניאק. כן, זה כל הקטע במשחק, לא? להיות מניאק ולהרוס לאנשים את הבתים. אני שובר להם פה הכל. אין פה משהו יקר שאני יכול למכור? תביאו לי משהו. טוב, בעיקרון באתי לשבור יאכטה. בוא נצא, בוא לצאת. זה לא זה, אני יכול לנהוג פה בכאלה? אני יכול, אוקיי. אני גם מפריק דברים על הדרך. אוקיי, איפה היאכטה הזאת שאני צריך? או, בתוך המבנה? אני צריך כנראה להעלים ראיות לזה שהוא קנה אותה? לא כל כך מבין למה, אבל יאללה. בוא נתנגש פה בקיר, זה יישבר? כמובן, הכל פה נשבר. הכל פה כל כך רגיש. טוב, בוא נראה מה יש לנו פה חזרה לבית. אני פשוט אמשיך לשבור. מה זה? Valuable. זה מזוודה עם משהו. משהו סודי, שלי. כסף, מה בשבע? מה זה? לא, זה היה לה 300. אוקיי, איפה מה שאני מחפש? פה? זה לא נראה. אם אני שובר את זה, יש לי להישרף משהו, לא משנה. אוקיי, תנו להיכנס. מה זה? שווה בבק פשוט, 80 דולר, אוקיי? יש פה מלא כסף במקום הזה. טוב, עשיתי פה לעצמי מקום לברוח, שירותים, בוא נשבור עליהם. אף אחד לא יחר ב... מה זה פה? יש להם ארונות סודיים. איך נכנסים לפה בכלל? זה פשוט, יש קירות סודיים, כי זה לא מוביל לשם. זה גם לא מוביל, זה פשוט יהיה קיר סודי. אוקיי, מגניב, יש פה מלא מקומות סודיים. איפה מה שאני מחפש? בוא ניכנס לפה, שלום. פה? נשבור את זה שלא ישרוף כלום. מה יש לנו כאן? ארונית, יש לנו, כספת, אני יכול לשרוף אותה? יש לי את זה, זה יישרף אם אני אעשה ככה? כאילו זה מוציא ניצוצים, ניצוצות? נראה שמשהו קורה, אוקיי, מתחיל לגמר לי הדלק ב... יש לו דלק, זה 8.2, אוקיי, זה עזר, אני יכול, איך אני אמור להעליב? אני יכול להפיל אותה, אני מפיל את הכספת, לא יודע מה זה עוזר לי, אבל זהו, עד לפה היא נופלת. איך אני, יש לו פצצות או משהו? מנסה לשרוף אותה עוד פעם? לא נראה לי זה עוזר, אבל... אני מנסה כאילו, אני לא יודע. זהו, נגמר לי הדלק בדבר הזה.
תשבר, נו, יא מניאק. אין לי מושג, מה אני אמור לעשות? אולי למצוא משהו פה שיעזור לי עם זה? אם אני אכנס בזה עם מסעית, זה יעזור? תכלס, אני סתם רוצה להיכנס עם משהו עם מסעית, אני ממש... זה... אני לא צריך סיבה. אוקיי, נשברה לי המסעית כבר, היא עשויה ממנייר, לא יודע, כל דבר פה עשוי מקרטון. אוקיי, אני מגיע... לא מגיע לכספת בכלל. כספת פה בצד שמאל. וואו, המסעית. אוי לא. בוא ננסה. אני ממש רוצה לדוס את הכספת. אוקיי. לא, אני לא מצליח להיכנס עם המסעית בכלל. אולי עם האוטו הזה, בוא ננסה עם זה. בוא נה, אין לנו מפתחות למכוניות פה, כל המכוניות פשוט, אני נכנס וזהו. אוקיי, הנה, התחלתי לרסק הכל. אני לא מצליח להיכנס לבית. כנס! כנס כבר! זה לא כזה קשה. בוא ננסה... לתפוס תאוצה. או, אני מצליח... אני צריך מהירות אבל בשביל לשבור את הכספת, אני לא יכול סתם לבוא ככה. בוא נראה... ו... אין לי מושג. אני יכול לזרוק אותה למים? את הכספת? אבל אני צריך לשרוף את כל הבית. זה הטריק. איך אני שורף את הבית אבל? אם נגמר לי ה... לא, זה לא עזר. אין פה משהו שאני יכול לפוצץ. כן, רשום ש... כן, רשום פה שאני צריך לזרוק את הכספת לים, אבל איך אני עושה את זה לעזאזל? לא שאני יכול להרים אותה. אני יכול להרים אותה? לא ניסיתי את זה. אני יכול להרים אותה. טומטם אני. אוקיי, אני פשוט צריך לזרוק את זה. אני לא רואה כלום כי הכספת... אני רואה הכל מטושטש. אוקיי, בוא נראה, אני מצליח. או! זהו, אוקיי, משהו אחד עשיתי, מה עוד עכשיו? אוקיי, הוא לא רוצה שאני ארוז לו את היאכטה, לא הבנתי טוב. הוא רוצה שאני יפרק את המבנה הזה, כדי שיהיה לו מקום ליאכטה. אוקיי, המקרר הזה לא נשבר. טוב, אני פשוט צריך להרוס את המבנה הזה. איזה יופי, אני פשוט עושה ככה מסביב. כמו שעשינו עם הבית הראשון, פשוט עושה ככה להכל, עד שזה ייפול. חשוב לי שהוא גבוה בכמה מטרים? לא, עדיין לא, אוקיי. טוב, בוא נמשיך. הדלת הזאת לא נשברת, משום מה. בוא נשבור מסביב אליה, אז... וואי, זה ממש כיף פשוט לפרק הכל מסביב עד שהבית ייפול. אני צריך גם להרוס את הקירות מבפנים, נכון. הצינור הזה מציק לי. יכול... טוב, נראה, נטפל בזה אחרי זה. בינתיים אני שובר פה הכל. אוקיי, פחות או יותר, אני כמעט מסיימתי רק עוד קצת. ואז אני פשוט אכנס בזה עם אוטו או משהו. אוקיי, גם הדלת הזאת לא נשברת, אני פשוט אשבור מסביב. אוקיי, וזהו. פחות או יותר, מסביב עשיתי הכל. עכשיו יש את הקירות מבפנים. הבית עדיין לא נופל, אז... טוב, פשוט נעשה ככה. גם פה, פשוט הורס פה את כל הקירות מלמטה, עד שהבית ייפול. וואי, יש לו הרבה קירות, מה זה? כמה קירות יש לבית הזה? אוקיי, גם זה, גם זה. אוקיי, הבית פחות או יותר מרחף עכשיו, הוא היה אמור ליפול, תכלס, אם זה היה אמיתי. אבל זה לא. אוקיי, אני חושב פירקתי את כל הקירות. אוקיי, בעצם פה, אני מניח שצריך לפרק גם. כי כל המטבח פה עדיין מחובר. לשבור פה הכל. מסביב למקרר. אוקיי, אני חושב שעכשיו הבית מרחף. או, הנה גם זה. אוקיי, עכשיו הבית פחות או יותר מרחף. מה זה? אוקיי, זה עלה כסף. לקחתי. וואו, אוקיי, יש לנו מלא כסף. אוקיי, נשאר לנו לשבור את העמודות האלה. בשביל זה יש לי את משה פה, משה המכונית. הוא כולו פרק. אין לו חלק... מה זה? למה הוא לא נוסע? יש לי פה בלוקים למטה. אוקיי. יופי, יופי, הוא נוסע, הוא נוסע עדיין. משה, כנס בבית. אוקיי, הנה, שברתי את הצינור. לא, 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 אל תיפול, אל תיפול. אין לי כוח להביא אותו אחר. לא! אמרתי לא ליפול, הוא פירק פה את הכל. אוקיי, גם זה צריך לפרק, נכון. יש פה הרבה לפרק. טוב, אני אבוא עם המסעית כבר הרוסה. אין פה איזה מכונית? חייב להיות פה מכונית איפשהו. בוא נסתכל מסביב. אני מקווה שזה מה שהייתי צריך להרוס? רגע, לא, זה מה שאני צריך להרוס. אופס. סתם שברתי את הבית המסכן הזה. אופס, אוקיי, הייתי צריך להרוס את הבית שנמצא כאן. בסקונדרי טארגט זה הבית הזה. אוקיי. אז סתם אני שם שובר בית שלא הייתי צריך לשבור. אוקיי, טוב. כאילו אין לי בעיה, זה כיף. אוקיי, הנה. 6 מטרים יותר מדי גבוה. בוא נשבור את כל זה. זה יותר קל, כן, אני פשוט אפרק ככה את הקירות. מה זה? זה עולה כסף? לקחתי, 60 דולר. יאללה, אמרתי את $1,000 כבר, אני מטורף. עולה כסף. טוב, כל זה אני שובר. אני מניח שהוא רוצה שאני אפיל את זה למים. אז למה אני לא פשוט מפיל את זה למים? אני יכול לשבור ככה פשוט, ואז כאילו הוא ייפול למים. אוקיי, אני נפלתי למים. זה לא תוכנית. מה מחזיק אותו פה? אלה, אוקיי, אני יכול מתוך המים לשבור. קצת לא הגיוני. אני נופל עליי. אוקיי, זהו, אין בית. הנה, עדיין 2 מטרים יותר מדי גבוה, בוא נשבור את זה. ביי, בית. להתראות. מה עדיין מחזיק אותו? יש פה עמודות. מה? זה מחזיק? למה הוא עדיין צף? למה הוא לא נופל? אני לא רואה כלום פה. אי אפשר לרדת יותר מתחת למים? לא, זה הכי נמוך שאני מצליח לרדת. טוב, מלמעלה אני מניח שאני יכול פשוט להרוס ככה. כאילו נהנה, פשוט לשבור את הכל עד שהוא יהיה בגובה המתאים. כזה, תשבר, תשבר. הנה, נפל.
כמעט סיימתי. מטר אחד יותר מדי גבוה. או, הקצה הזה הוא בולט, זהו. הנה, יש לו מקום ליאכטה. זהו, מרוצה. אני יכול... לא, זה עדיין. או, זהו, עכשיו סיימתי. כן, נראה טוב, פחות או יותר העבודה שלי היום. מה עוד אני צריך לעשות? אבל לייב טארגט, אני יכול ללכת לפה. מה, גם פה יש כספת כאילו? טוב, בוא נלך לשם, יאללה. אוקיי, המבנה שאמר לי ללכת נמצא שם, אני מניח. אני לא יכול לפרוץ ככה? אוקיי. אבל אני כן יכול לטפס, לא חשבו על זה. לא כזה מובטח המקום. או, מכונית, יופי, מכוניות הרס. לקחתי אחד. אוקיי, בוא נלך. זה פה? לא, זה שם, זה ממש בקצה. אוקיי, אני ממשיך. שער סגור, אה? לא מעניין אותי. לא להיכנס. בום. הנה, זה המבנה, פה. גם זה שער סגור. תראו כמה שערים יש להם פה, מה זה? בוא נשבור גם את זה. פאפאפאם. ממש ככה. היה להם פה מכונית. אוקיי, לא הייתי צריך להביא אותה. אבל אני רוצה לעבור בכל מקרה. אוקיי, מה יש פה שאני צריך להרוס? משהו בקומה השנייה. יש פה גם כספת? אני לא יכול להיכנס מפה. אוקיי. זה לא בעיה. נכנסתי דרך המדף. מה זה? מה הדברים האלה? זה מבנה ליד. אוקיי, זה לשם, נכון? כן, זה מבנה פה ליד, אוקיי. פשוט ניכנס ככה, הכי קל. או, מה זה? ואליובל, 80 דולר, לקחתי. אז אני נכנסתי לכאן? כן, זה אמור להיות פה למעלה. אז הייתי בסדר, לא הבנתי. זה פה, מה יש כאן? יש גם פה כספת, אוקיי. בוא נעיף אותה למים. אוקיי, איפה המים הכי קרובים? נראה לי לשם. כן, בוא נעשה ככה. נפנה מקום לכספת. אוקיי, זה נראה נכון. רגע, איך אני אפיל את זה מפה? יש פה שער. או, שם מפסום בלתי נראה גם. לא כל כך בלתי נראה. אני חושב שאני אקח את זה, ואני אעשה ככה. וזהו. יש לי פתח. ועל הדרך אני אשבר להם פה את כל המקום. אני חושב שתקעתי את המכונית כאן. תעזור לי, תן לי לצאת. אוקיי, זה יספיק. עכשיו אני רק רוצה את הכספת. בואי לפה. כן, עכשיו למים. קדימה. אני לא חושב שאני יכול להרים אותה, אני חושב שצריך את האוטו בשביל זה. טוב, זה לא אמור להיות מסובך מדי. אם האוטו ייסע, כאילו. אוקיי, עכשיו... מה זה? הוא הפנה אותי... המשיך ישר. או, הנה, הנה, הנה. הנה, אני דוחה. רגע, אני אנסה להרים אותה עם הדבר הזה. או, הנה, ככה, ככה אפשר... היא ממשיכה, היא מתקדמת. אוקיי, קדימה, קדימה. היא נופלת למים. היא עוד שנייה במים. קדימה. או, הצלחתי, הצלחתי, הצלחתי. או, זהו, הצלחתי, יופי. יופי, יופי, יש לנו שתי כתפות במים. לא יודע למה. אבל עשינו את זה, ועכשיו אני יכול לברוח. והרסנו עוד בית ספר ככה, סתם בשביל הכיף. או מכונית, בוא נברח. זו המכונית המאוד מהירה שלי. קצת קשה לשלוט עליה, אבל היה עציסי ישר. או, אני נוסעת ממש לאט. אני מקווה שהיציאה מפה, יש פה מלא בלור, אני לא רואה כלום. או, זה נפתח לי, רציתי לשבור את זה. חבל. או, הנה, משם אני בורח, אוקיי. בוא נשאיר להם עוד מתנה אחרונה. וופ, להתראות. לא יודע למה עשיתי את זה אפילו. אוקיי, טוב, הרסתי להם את המקום. זה ידוע, אני פושע, אני עוזר לפושעים. אוקיי, לקח לי 19 דקות לעשות את זה. אוקיי, זה נשמע נכון. או, מה? השתגרתי לבית? קיבלתי רנק חדש. קיבלתי כלי חדש. אוקיי, בוא נראה. למה אני השתגרתי על הגג? לא הבנתי. מה קורה פה? המבנה שלי תיקן את עצמו, נכון? כי היה פה הכל מפורר. אני יכול להיכנס ככה. מה זה? שוטגן? What the fuck? יואו, זה שובר את הקיר הזה. יש, סוף סוף יש לי משהו שובר את הלבנים האלה. אוקיי, אני מרוצה. הכל זה שובר? כן, נראה שזה שובר הכל. וזהו, נגמר לי האמו. אוקיי, אוקיי, אהבתי את הדברים שהשגנו הפרק. הלכנו לנו טוב, עשינו משימה, שם שברנו את כל העיר. ואני מניח שנקבל עכשיו עוד משימות לשבור את הדברים. אז אני מקווה שנהניתם, תתנו לייק ומצאו עוד פרקים, תעקבו בטוויטר ובאינסטגרם, אם לא נרשמתם עדיין לערוץ, תירשמו, ואם אתם רוצים להצטרף למועדון הביצים, יש קישור בתיאור הסרטון, אם אתם רוצים לקנות מרץ של הערוץ, גם קישור בתיאור הסרטון, ויאללה נתראה בפרק הבא של בוף. להתראות.